כוחו פוץ פעם נמעיך, צ'ירו פעם חונך נמעיך מן קירו אותה, אם כי כוחו פוץ לעקום ונקטקה, חייר לאישוקים, מחה אם כי כאחסנה, תעצ'כה לאישוקים נקצה, אם כי כאחסנה. רום לה וניק רך נג'אם, קלה פוץ תקה. צ'ירו פעם חונך מה פסטה, חייתי נק עמוקם, awakum chi ruwi sil akal kotak nimak winak inki qorar naq asuhum awakum rekh imru kima ruum re inki kara re aka winak tah chaqa naq inki ikh